באתי לעולם הזה בכדי לדעת לגלות עולם נסתר והוא היד. יש כאלה אנשים להם חיכית והם רואים את מה שאף אחד לא רואה. יש לי שאלה גדולה, איך הגיע לגלות מה שגילו, איך להניע. תבחר לך סביבה טובה ותגיע ותגלה לך עולם מושלם שנעלם. את עולמך תראה בחייך, את עולמך תראה בחייך, עוד בעולם הזה תראה את עולמך. באתי לעולם הזה בכדי לצמוח, להשתנות ולגלות ולא לברוח. מהגילוי שמחכה איתי לשמוח, דרך חברים עוד תגלה נפלאות. את עולמך תראה בחייך,